אנחנו נמצאים במשק דמקה. משק דמקה נמצא במושב עניאר. הגידול העיקרי של משק דמקה זה גידול פלפל. מעל 1,000 דונם פלפל, 1,200 דונם אפילו. למעשה, לצרכים שלהם בנינו מכל מינרוסטה, כמו שאמרנו, 5,000 ליטר, כאשר אנחנו ממיסים דשן קול בתוך המכל, טונה אחת שלמה אנחנו ממיסים במכל של ה-5,000. לצורך העניין, הרכבנו שתי משאבות, אחת חשמלית ואחת הידראולית. משאבה חשפנית, הספיקה שלה 300-400 ליטר דקה, והמשאבה ההידראולית מ-900 עד 1,000 ליטר לדקה. כאשר יש פה מערכת שלמה של המסה, כולל אדקטורים מלמטה, מערכת שמזריקה מלמעלה את הדשן, שעוזרת להמסה. כאשר אנחנו בזמן ההמסה, המערכת עובדת ללא הפילטר, וכשאנחנו מגיעים לשטח, אנחנו כמובן מעבירים את כל התמיסה דרך הפילטר למחלים שבשטח, ליד כל חממה יש מחל, ואז הדשן מסונן ונקי יותר שמגיע. למעשה, כאשר אנחנו נמצאים במשק עצמו, אין צורך להפעיל את הטרקטור, אנחנו מפעילים את המשאבה החשמלית, וכרגע המשאבה החשמלית עובדת. כאשר אנחנו או בזמן נסיעה או באזור שאין לנו חשמל, אנחנו הולכים לטרקטור, ולמעשה, בזמן הפעלת הטרקטור, המשאבה ההידראולית מתחילה לעבוד. חשוב לציין כמובן שאנחנו יכולים לקחת חומצה זרחתית ולהוסיף לדשן קול, למרות שהן מגיעות במגוון רחב של נוסחאות עם זרחן, עם ריכוזי זרחן שונים. למעשה אנחנו יכולים לתגבר את הנוסחאות גם כן בזרחן על ידי חומצה זרחתית. בנוסף, זה עוזר לנו להמסה, שמוסיפים חומצה זרחתית, תהליך ההמסה מתקצר, ואנחנו יכולים להשפיע כמובן על ה-pH של התמיסה במקומות שאנחנו רוצים. לפני שעובדים עם חומצה, צריך לזכור לעבוד עם כפפות, וכמו כן יש להרכיב משקפי מגן ולעבוד בזהירות. וכמובן באריזות הריקות יש להתייחס בהתאם למה שכתוב בנושא הגנת הסביבה ובטיחות. זהו, כרגע אנחנו יכולים לראות שתי המערכות עובדות במקביל, גם המשאבה החשמלית וגם המשאבה ההידראולית עובדות במקביל. כושר המסה מאוד מאוד גבוה, וכל המסה לוקחת בערך כ-20 דקות. אנחנו מצליחים להמיס ב-20 דקות האלה את הטון המוצק. טון המוצק או משטח שלם במכל של 5,000 מטר.